אני רוצה יחס. לא משנה, מה זה לא רלוונטי כאילו לחיים שלכם באמת? שמבלולו. שמבלולו? שמבלולו. את רוצה לנסוע לאיטליה? יש! איזה טעות, טעות של מתחילים את עושה בחיי. תתאמי, זה גבינה טעימה. בוקר קור, כמו שרויה אומרת. אימאלה, אימאלה, איזה קר. תקשיבו. אתמול חפפתי עם האולפלקס הזה שהראיתי לכם. עכשיו מסתבר, אני עשיתי מחקר יותר מעמיק, רגע אני הוציא את הטלפון שלי מהפריים, עשיתי מחקר יותר מעמיק, והבנתי שהאולפלקס הזה ככה הוא מגיע, כי לא הייתי בטוחה שהביאו לי דוגמית, אבל לא, כאילו ככה זה מגיע. עכשיו אני לא יודעת אם אתם רואים, רגע אני אסיים אתכם ככה, הנה, זה הכמות שהשתמשתי בה, אני לא יודעת אם רואים את זה במצלמה, כאילו עד לפה, ככה. זה אומר שזה יספיק לי לאיזה 5-6 פעם, אני מאמינה, אבל פשוט שמתי את זה, כאילו אומרים שצריך להשאיר את זה מינימום 10 דקות, אני פשוט אוהבת את כל המסכות שלי להשאיר אוברנייט כזה, אז עדיין לא חפפתי את זה, ופשוט שמתי דוד, כי קר בחוץ, למות, כאילו יורד גשם, ואני פשוט צריכה לחכות איזה רבע שעה עד שהוא יתחמם, ואז אני אלך לחפוף את המסכה. אני ממש ממש מקווה שזה יעשה לי פלאים בשיער, שהשיער שלי יהיה רך כמו משי, כי לא יודעת, אני אחר כך הסתכלתי כזה ביוטיוב, והדעות היו חלוקות, כאילו היו כאלה שאמרו שהשיער שלהם לא יכל להיות טוב יותר, מושלם, אין דברים כאלה, והיה כאלה, היו כאילו, היו כאלה ש... תמיד סרטון אחד ראיתי של מישהי שאמרה שכאילו she's not impressed. אז לא יודעת, אני עכשיו אלך לחפוף ואני אתקן אתכם כאילו מה המצב. עוד דבר שאני צריכה לעשות זה... אני חושבת שאי פעם בסרטונים כבר אמרתי לכם את זה, אבל השנאה הגדולה שלי בחיים זה להוריד שיער מהגוף. אני פשוט שונאת לעשות את זה. והשערות שלי ברגליים, כאילו... אתם יודעים, אני בהירה, זה לא כזה, אני לא נראית כזה איש המערות, אבל בוא נגיד ככה, כבר הגיע הזמן להוריד שערות מהרגליים. אז גם את זה אני צריכה לעשות, זה לא מעלי, אוף. בכל אופן, כן, אני עם חולצה של קוסטה. לאכול, כאילו רק קמתי, בוקר טוב, התעוררתי. כל כך הרבה אינפורמציה בשניות הראשונות שבהן קמתי מהמיטה. טוב, אז רגליים עשיתי. חפפתי, ובינתיים השארתי את זה ככה, השיער שלי רטוב. אני משאירה אותו ככה, אני רוצה שהוא יתייבש כדי לראות אם האולפלקס הזה עשה איזשהו אפקט. ואחר כך אני רוצה פשוט להחליק אותו, אז אני בכוונה כאילו לא מייבשת אותו, שום דבר, אני פשוט נותנת לו כאילו, פשוט להתייבש ככה באוויר. אני אחזור אליכם, כי נורא מעניין אותי לדעת אם, אם אני ארגיש איזשהו שינוי כזה בשיער אחרי שהוא יתייבש לחלוטין. ואחרי זה אנחנו נעשה את המחליק ואנחנו נראה בעצם אם האולפלקס הזה שווה משהו. בינתיים מה שאני צריכה לעשות זה כמה דברים. דבר ראשון, אני צריכה לשבת ולעשות רשימה של כל הדברים שאני הולכת להכין ליום הולדת שלי ביום שישי, ולעשות רשימה של מצרכים ולהזמין אותם כדי שהם יגיעו לי או היום או מחר. אני חייבת, חייבת, חייבת לעשות את זה היום, כי כאילו מזג האוויר פשוט נורא ואין סיכוי שאני יוצאת מהבית, אז אני כאילו חייבת מראש להכין את כל הדברים האלה. עדיין לא תיקנתי את הציפורן, עשיתי לק ג'ל וזה התקלף לי, וכאילו אני פשוט חושבת שאני אשאיר את זה ככה עד שאני אחליף את הכל וזהו, לא יודעת, כאילו, אני לא מגיעה לזה. דבר שני שאני צריכה לעשות, אני צריכה לסדר פה קצת, כאילו פשוט להזיז דברים כזה, כאילו זה לא, הבית לא נראה מסודר, אז אני צריכה לסדר אותו. אני צריכה להעלות לכם ולוג, וזה בגדול כל הדברים שאני צריכה לעשות, תוך כדי שאמר בחור שכבר עצבני שם כי הוא התעורר, אז אני צריכה להניק אותו ואני צריכה להתייחס גם אליו קצת, אבל כן, יש לי יום כזה די של הרבה דברים שאני צריכה לעשות. והטוליפים, תראו איזה יפים, הראיתי לכם אותם ביום הולדת, שהם היו כאלה ירוקים, כאילו ממש קטנים כאלה ולא זה, הם עדיין לא נפתחו. אתם רואים, הם היו בוסר כזה ממש כשהראיתי לכם אותם לפני יומיים, כן יומיים,
ותראו איזה יפים עכשיו, אומייגאד. אני חושבת שיום יומיים הם ייפתחו והם יהיו כאילו טוליפים יפים כאלה, איזה יפה. וזה הווזה שקניתי בגולף. טוב שקניתי אותה. היי, מי רוצה יחס? מי רוצה יחס? היי, נסיך העולמות. מה, עכשיו אני הבאתי לך חצי, זה עכשיו. אל תזה. בוא נראה מה מזג האוויר בחוץ. מזעזע, אבל לפחות נגמר הגשם. וואי, איזה מבול היה. ממש, כאילו גשם שממש שומעים את הגשם עוד שנייה שובר את הבית. ועכשיו אנחנו בסדר. אני מקווה ש... כאילו אמרו שסוף שבוע יהיה גשום, במיוחד עם שישי, אבל הסתכלתי באפליקציה שלי בטלפון, וכאילו הענן עם המבול השתנה לשמש מעוננת, אז נראה לי שהולך להיות פשוט מעונן חלקית ביום שישי, שזה נחמד. Anyways, אני הולכת לנסות להרגיע אותו, כי יש לי מיליון ואחת דברים לעשות, אז היא... אני לא יכולה. טוב. למה אני אותו נראית ממש אדומה? בלחיים. עדכון ביניהם לגבי השיער. אני לא יודעת. תגידו לי אתם. אני לא מרגישה שזה כאילו... יותר מדי עשה משהו. כאילו פשוט התייבש עכשיו באוויר, עוד לא החלקתי אותו שום דבר. אני כן מרגישה שהוא עדיין כזה נפוח, כמו ש... כאילו, אני כן מרגישה שהוא חלק ונעים ו... ורח ונקי, כאילו, אבל אני לא מרגישה שזה, לא יודעת. אני לא יודעת מה להגיד לכם. ואני צריך להשתמש כמה פעמים? אתם רואים, כאילו, עדיין כזה נפוח, וזה גם השתמשתי בשמפו ובקונדישנר הסגול, אז זה קצת נטרה לי את הצהוב שהיה לי, אבל שוב, אני צריכה להשתמש בזה עוד כמה פעמים, אבל... לא יודעת מה להגיד לכם, תגידו לי אתם בתגובות, כאילו מה אתם חושבים? אם זה עשה משהו, אתם מרגישים שזה הועיל לשיער שלי? אני לא יודעת, אני לא יודעת, אין לי מושג. כן, ואני עם הדברצ'י כזה, להתייחסו. אבל אני לא יודעת, אני נשארתי אותו ככה פשוט להתייבש באוויר וזהו, לא נגעתי. אני לא יודעת איך אני מרגישה כלפי האולפלקס הזה. אם יצא לכם להשתמש ואתם יודעים איך משתמשים בזה ומה הייתי אמורה לצפות מזה, אולי פשוט הציפייה שלי הייתה יותר גדולה ממה שחשבתי, אבל לא יודעת. Anyways, אני הולכת להחליק את השיער עכשיו, ואנחנו תכף ניפגש. אני בדרך לאסוף את נעמי. ואנחנו נוסעים למישהו שאיתו בגן, וזה מצחיק כי אנחנו נוסעים למישהי שאני הייתי איתה בבית ספר יסודי, ואז היינו חברות ממש ממש טובות, כאילו ברמה שהייתי באה אליה לישון והכל, ואז כזה דרכנו התפצלו כזה במהלך החיים, כי כל אחת הלכה לתיכון אחר, אז כאילו אתם יודעים זה כזה נקרא. ומפה לשם, הילדים שלנו הולכים לגן ביחד. אז סוג של כזה חזרנו להיות בקשר, וזה ממש חמודה. והילדים שלנו ממש דומים, כאילו זה נורא נורא מצחיק. הילדים שלנו, כל מי שרואה אותם, הם אומרים, מה, הם אחים? אז לא, הם לא אחים. אבל הם גם מאוד מאוד אוהבים אחד את השני, אז אנחנו ככה מעודדים את ה... פשוט את הקרבה ביניהם, את החברות הזאת, את כמה שאפשר להיות חברים בגיל 2.5. אבל כן, אז אנחנו נוסעים עכשיו לשם, אני לא יודעת אם אני אצלם משם, כי אתם יודעים, לא כל אחד רוצה להצטלם וזה, אני אשאל אותה אם היא תזרום, אני אצלם שם, אם לא, אז לא. לגבי השיער שלי, לפני השיער שלי, אני רק, לפני שאני שוכחת, עשיתי הזמנה, היא אמורה להגיע מחר בין 10 ל-2 נראה לי, משהו כזה. עשיתי הזמנה די גדולה של מלא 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 דברים, כי בסוף שבוע אנחנו... למד אמרתי לכם, אנחנו עושים את הארוחה המשפחתית חגיגית של יום הולדת שלי אצלי בבית, אז אני צריכה לקנות די הרבה דברים. ואני חושבת שממש אהבתם את הקטע הזה שבו אני מראה לכם איזה מוצרים אני רוכשת כאילו הביתה, של פירות, ירקות, לבית, דברים כאלה. אז נראה לי שמחר אני אעשה לכם אחד כזה, אז כאילו בוולוג הבא, אם אתם אוהבים את זה, אז תחזרו ו... אוי, זה גשם! אז
ככה תחזרו ואתם תראו מה הזמנתי הביתה. מה שמזכיר לי שאני צריכה להתקשר אליהם ולבקש מהם יותר שישיות, כי אפשר להזמין רק שניים משום מה, אבל לא יודעת. אני כל הזמן כאילו מזמינה ואז אני מתקשרת ואני אומרת טוב תביאו לי יותר. לא משנה, מה זה לא רלוונטי כאילו לחיים שלכם באמת? לגבי השיער שלי, שזה הרבה יותר רלוונטי, נכון? אז השתמשתי באולפלקס הזה, לא יודעת, עכשיו החלקתי את השיער. קודם כל יש לי להגיד הרבה יותר מחמאות על השמפו והקונדישנר שהראיתי לכם את זה דרך אגב, אבל לא גם הקודם אני חושבת, אם אני לא טועה. אני אשים לכם גם קישורים אליו. הוא לגמרי, כאילו תראו איזה יפה הוא עשה לי, הוא ממש ביטל לי את את הצהוב. אתם זוכרים שהשיער שלי היה קצת יותר צהבב כזה, אז הוא נראה הרבה יותר לכיוון הקר. אבל לגבי האולפלקס, אני לא יודעת. לא יודעת מה להגיד לכם, מה אתם חושבים? כאילו, אני לא מרגישה שזה... נכון, השיער שלי רך, השיער שלי נעים, נקי והכל, אבל אני לא מרגישה שעושה לי איזה משהו בשיער שכאילו... אני לא יודעת. אני לא יודעת. שוב, אני לא זוכרת, אני, יש לי זיכרון של 3 שניות, אבל אם אמרתי לכם, בבקשה, אם תוכלו לרשום לי למטה בתגובות, אם אתם השתמשתם בזה פעם, ואם זה כן עזר לכם לשר, אני מאוד אשמח לדעת. כן, זהו, אני אפסיק לחפור על האולפלקס הזה, כי מהבוקר אני איתו, אבל ממש רציתי לנסות אותו, כי הבקבוקון הקטן הזה של 100 מיל עלה לי 20 פאונד, ואמרתי שאני חייבת לנסות ולגרום לזה לעבוד. Anyways, אני עכשיו בדרך לאסוף את נעמי, ואנחנו... תכף ניפגש, מתישהו, עוד שנייה. אני רוצה להשחק איתי ביחד. הופה. רגע, תשבי בו, אני... הופה. מה זה הדינוזאור שלך? רגע, בוא אני אחבר אותך. רגע, רגע, רגע. יפי ישן פה, הם. כשחטש. נכון, אבל הוא לא ישן. את רואה? הוא עם עיניים פתוחות. הוא לא ישן. הם חטופים שלו. מה? אחר. לא שמעתי. תגידי שוב. הם חטופים אחר. הם משק. הם יפיקי. נעמי, יודעת לאן אנחנו נוסעים עכשיו? שמבלולו? שמבלולו. אנחנו נוסעים לאיטיוש. כן. כן? את רוצה לנסוע לאיטיוש? ניסע לבקר אותם? ניסע להם הביתה לשחק? כן. יש! ינה הגיעה בבית לשחק עם איטיוש ומיקי ויפיקי ו... מאמא. רגע, אני אשים את הכתובת שלהם. עכשיו אין גשם. כאילו, היה טיפות. טיפות הגשם חזק. נכון, היה היום גשם חזק מאוד. ועכשיו אין, ואני נורא מקווה שאני אצליח להגיע אליהם בלי שיתפוס אותנו גשם זלפות. אוטו רטוב. אוטו רטוב, את צודקת בהחלט. ודרך אגב, כדי למנוע תגובות, כי כל פעם שאני מראה שאני אוספת את נעמי ואני מראה לכם את זה באוטו, אנשים שואלים, מה, את משאירה את לוי לבד? לא, אני לא משאירה אותו לבד, מביאים לי את נעמי עד האוטו, ואז אני פשוט יוצאת מהאוטו, מכניסה אותה לאוטו וחוזרת לאוטו. אז למקרה שתהיתם לעצמכם, אני לא נוטשת את הילד שלי בקור, ברוח, בגשם, באוטו, כדי לאסוף ילד אחר. מביאים לי אותה עד מפתן המערב. רכב. טוב, היא הסכימה לי לצלם. אז זאת, יענה, הבאתי לך מלא מחמאות באוטו, אז כאילו אל תעופי על עצמך יותר מדי. אני אשתדל. אל תעופי. מה הייתה, יותר שחור? מה הבושה? אתה רוצה כחול? נו, דברי פעם יין. נעמי, את רוצה סגול? כן, נעמי זורמת. זה הגיל שבו... את רוצה גם כחול? יש לך כוסות באותו צבע? איזה טעות, טעות של מתחילים את עושה, בחיי. הם עכשיו מתווכחים על זה ששניהם רוצים את הכוס הכחולה ויש להם שתי כוסות שאחת כחולה ואחת סגולה. הנה כחול, בבקשה. כן. אגב, נעמי עכשיו הולכת לטעום בירה שחורה פעם ראשונה, ללא אלכוהול, אפשר להירגע בתגובות. רגע, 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 אני מבספסת.
אני מבזבזת את התגובה. מה, לא אהבת? מים. את רוצה מים? אני אביא לך. את לא אהבת את בירה שלך? חמוץ. חמוץ לך. אז זה איתי. את האמת, מי שעוקב אחר באינסטגרם ראה אותם כבר ביחד, בג'ימבורי. בתיאבון. איתי איוש, בתיאבון. תתאמי, זה גבינה טעימה. טוב, איתי הולך לאכול 4 גבינות. את רוצה גבינה רגילה? אבל נעמי, תאכלי, זה מאוד טעים, זה גבינה טעימה. אולי לא מניחה. איי, איי. איתי, הייתי עוזרת לך לשבת, אבל יש לי מצלמה ביד אחת וילד ביד שנייה, אז... 1, 2, 3. רגע, אני אנסה לשים אותו, אני אראה אם הוא לא יפקה לי. תחי נעמי, תנסי. זה גבינה. זה גבינה, רגע, אל תשמי את זה לאיתי, חכי שנייה. תנסי, זה טעים, זה גבינה. סיר. איתי, די עדין סיר, נעמי. תודה. אני מתה מהם. סיפרתי להם באוטו שהכרנו ביסודי, נכון? כיתה ג'? היינו ב... מכיתה ג' עד ו'. עברתי לג' כן, לבית ספר. כן, אני הייתי שם בכיתה א', והיינו חברות ממש טובות, היינו באות לשאול אחת אצל השנייה. אבל היינו, עכשיו אני נזכרת שהיינו גם בהמשך בקשר. ואז טסת. נכון, ואז טסתי לארצות הברית, ואז... נכון, ואז זה התנתק טיפה. נכון. ואיפה אחר כך נפגשנו? בבית חולים, בקורס הכנה ללידה. נכון! טוב שהדלקתי מצלמה. נכון. כי אני אמרתי להם שהילדים שלנו היו בגן ביחד, וככה כאילו חזרנו להיות בקשר, אבל... אז לא, זה עוד לפני. אבל תכלס בהכנה ללידה, נכון, היינו באותו זה. כן. נכון, כי יש ביניהם הפרש של כמה חודשים. חודש. אני כל הזמן... אומרת שכאילו, יש בין, אני כאילו בראש שלי יש יותר, אבל זה רק חודש. וזה ירדן. הוא בן? 8 חודשים. 8 חודשים. אז אנחנו ככה... אחת אחרי השנייה. אחת אחרי השנייה, ממליטות, ממליטות. הזמנו סושי, ואמרתי ליאנה, אני מצלמת. ואמרתי ליאנה, מזל, שסושי זה לא משהו חם. כאילו, הוא לא יכול להתקרר לנו. לא טוטי, סושי. אמרתי טוטי? נראה לי אמרתי סושי, לא? מה, דברת על טוטים? כי היא מכינה... מה את דברת? כי... טוטים חמים, אבל פתאום, משהו חדש. היא שותפת להם טוטים עכשיו. לא זה יכול להיות שבגלל זה עברתי, אני אבדוק, אני לא זוכר, אני הייתי בטוחה שאמרתי סושי. אלה שני טרוריסטים קטנים. הוא לוקח לה משהו, היא מתעצבנת. היא לוקחת לו משהו, היא מתעצבן. סך הכל חברים טובים. אנחנו בדרך הביתה. מינוס נעמי, כי ביקשתי מקוסטה שיקפוץ ויאסוף אותה כדי שיהיה לי יותר קל כזה להתמודד עם שניהם, אז הוא לקח אותה ואני לקחתי את לויקי, הוא פה מאחוריי. וואו, זה היה קשה. כאילו, הם בגיל כזה שמצד אחד זה נורא חמוד כי הם כבר כזה acknowledge each other, כאילו הם מודעים אחד לשני ו... כאילו פעם הם היו משחקים כל אחד בפינה שלו כזה ולא היו מתעניינים, ועכשיו הם יותר מודעים כאילו למה שקורה סביבם, וזה הגיל שכל דבר זה שלי וזה זה, והיא באה לשחק איתו, הוא לא רוצה, הוא לוקח לו, שהוא דוחף אותה, היא בוכה, ואז הוא בא אליה, היא לא רוצה, היא דוחפת אותו, לא יודעת מה, הוא בוכה. כאילו הם בגיל כזה שהם עדיין לא יודעים להתמודד עם אחד עם השני, וכאילו קשה להם לחלוק, הם, אתם יודעים, בגיל הזה שהם מותחים גבולות וזה, אז הם עכשיו מאוד טריטוריאליים כזה, אז היא פתאום נוגעת לו במשחק שבכלל לא מעניין אותו, והוא מתעצבן עליה, או שפתאום היא, או שהיא באה, היא פתאום באה, לוקחת לו איזה משהו, כאילו, אתם יודעים, זה גיל חביב. אבל הכי מצחיק זה היה כשהבאנו להם כל מיני דברים בצבעים שונים, בצלחות שונות, בכוסות שונות, וכל אחד רצה את הכוס של השני, כאילו את הצבע השני, וגם זה כמובן שהיה סקנדל רציני. בקיצור, כפכוף, כפכוף של כיף, מה אני אגיד לכם, היה ממש כיף. 40 דקות אחרי שהסושי הגיע פחות או יותר, אכלנו אותו, אז זה היה נחמד, לפחות אני לא רבע. ומה שכן, יש פה גשם זלעפות.
anyways, אני תכף אגיע הביתה ממש עוד כמה דקות, ואנחנו נדבר כשאני אגיע הביתה. מפה לשם שכחתי לסיים את הוולוג, אז אני עושה את זה בבוקר. אני רק אשאיר אתכם עם מילת הקוד הסודי שהיא תהיה, אני חושבת שאנחנו נלך על חברים קטנים, כי הם כאלה מתוקים וחמודים ביחד. אז כן, תרשמו לי חברים קטנים אם הגעתם עד לכאן, וככה אני אדע שר איתם את כל הוולוג. אני מאוד אוהבת אתכם, אל תשכחו להירשם לערוץ, לשתף אותו, לעשות לייק, אני מחכה לכם בתגובות, ואנחנו נפגש בוולוג הבא. ביי.